Five Nights at Freddy's. אוקיי, מה זה לעזאזל? מה כולכם עושים פה? מה אנחנו משחקים? שימו לב, שימו לב, הנה אני מסביר. היה פעם מקום שהוא מסעדת ילדים כיפית ויפה ונעימה. אוקיי? מקום כזה שבאים לאכול אוכל, לחגוג ימי הולדת, יש בובות, וואלה, הכל פאן, הכל פארטי. ושם היו דמויות שנראות קצת כמו חיות. היה ציפור, והיה דוב, ומנגנים ושרים. אני לא יודע אם אתם יודעים, בארצות הברית יש קטע שכאילו, זה היה יותר פעם באמת, ועל זה מבוסס המשחק, שבאים למקום, ואז יש כזה נגנים רובוטים כזה שמנגנים ושרים. זה ממש קטע כזה בארצות הברית. זה מבוסס גם המשחק, זה לא חרטא. ובעצם שמה בתוך המשחקייה הזאת קרה בשנת 1980 אסון נורא גדול. איך אני אגיד את זה בלי שאנחנו מדברים? חיסלו ילדים, אוקיי? חיסלו ילדים, גמרו את החיים שלהם לצערנו, שוב זה משחק, אל תיבהלו. ובגלל הדבר הזה המקום נסגר. אוקיי, המקום נסגר. עכשיו, אחרי שהמקום נסגר הוא הפך להיות נטוש. אממה, עדיין הבעלים של המקום, אוקיי, שנסגר לו המקום, רצה להמשיך לשמור עליו. למרות שהוא נטוש, אז הוא הביא כל הזמן הבטחה. הוא כל פעם הביא הוא כל פעם הביא מאבטח אחד לשמור על המקום. עכשיו המאבטחים, אתם יודעים, נורא מג'נונים, כי הם נורא מטורללים, כי הם אומרים לעצמם, אחי, המקום נטוש. פה אף אחד, סגור, למה שנשמור על המקום? אמרו, מה אכפת לכם, קחו כסף. אז הם באו, שמרו על המקום. ואז, עם הזמן, בעצם המאבטחים ראו שהבובות, שהחלודות ששם פעם ניגנו, התחילו לזוז. כן, התחילו לזוז, התחילו לעשות פרצופים, וכאילו קצת רדופות רוחות. ואז בשלב הזה המאבטח הבין שהן גם הולכות לגמור לו את החיים אם הוא לא יברח. וזה בעיקרון המשחק. יאללה, נתחיל? האם אנחנו מוכנים להתחיל? Are we ready to start the game, guys? חברים? הנה זה קורה. שקט. טוב, אוקיי, איפה היינו? לא ללחוץ אסקייפ. לא, למי קראת הקמצן תרמתי, אתה צודק, סליחה. אוקיי. מה זה עידן? זה משחק ממש ישן. כן חבר'ה, אבל לא שיחקתי בו בחיים. יש פוסטר, תלחץ לפרדי על האף. מה זה אומר? אוי הרבינן. איך ידעת? אני מת, הוא צועק עליי. למה הוא נשמע כמו חתולה מתה. איזה יופי הציורים פה. טוב, אז מה אני אמור לעשות עכשיו? המשחק הכי טוב בעולם, איזה כיף שאתה משחק בו. תודה רבה חברים, איזה כיף. האמת שיש להם איזה 7 משחקים, אז אם תאהבו את זה אולי נשחק בעוד. טוב, אז אנחנו התחלנו את שימוש בבטריה שעולה כשאני עושה... היי, מה זה? ראיתם את זה? היה... שוקובוקו. אוקיי. מה אני אמור בעצם לעשות? לחכות שמישהו יזוז? רגע, אבל הם באמת 3 או שהם יותר? שאני לא אתבלבל בטעות. כי אני רואה אותם פה, הם 3. הם 3. התחילה מוזיקה. אוי ואבוי. אוקיי. מה אני אמור לעשות? תסתכל על פוקסי במצלמה C1 פעם ב5 שניות. מה זה אומר? פוקסי במצלמה C1? אין פה אף אחד אבל. הוא פה מאחורי ה... אימא'לה, יש מלא רעש. אימא'לה. מה זה דב? מישהו שר. לא יודעתי, פה אמור להיות מישהו? יש אחד בווילון? אוקיי, אז בסך הכל 4 ויש אחד בווילון. אוקיי, אז אני פשוט אחסוך סוללה, נכון? כאילו, אני לא צריך לעשות כלום. אני פשוט אחסוך סוללה. יש אורות. כן, יש אורות. אתם רואים? וכל דבר כזה בעצם מבזבז לי סוללה. אתם מבינים? יש לי... אימא'לה, חשבתי שהוא זז. אתם רואים, יש לי 74% סוללה, ואני כל פעם צריך להשתמש בה בחוכמה, כאילו, זה העניין? אוקיי, אבל בינתיים מה אני צריך לחכות? שמישהו יזוז? אוקיי. כבר 2 בלילה. מה זה, כבר עלה חצי מהלילה. מה זה? יא רבינן, מישהו נעלם! הנה הוא! יא רבינן, הנה הוא מגיע! אוי ואבוי, מה אני אמור לעשות? אוי ואבוי, לא התכוונתי, אתה מנגן מאוד יפה, אחי. אתה מנגן נפלא. אני אתן לך צ'אנס, תוכיח את זה. אוי ואבוי, הוא נעלם. אוי ואבוי, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? מה עכשיו? אני לא יודע. אימא'לה. יא מרבון. אתה עדיין פה, יופי, אל תזוז. סטי, ילד טוב. Good boy, sit down.
גוד בוי. תשב בשקט. הנה, הוא פה עדיין. אומרים לי, תבדוק את האורות. לא, לא צריך לבדוק את האורות, הוא פה. הוא לא פה! הוא לא פה! יא מרבון! איפה הוא? אוי ואבוי! אוי ואבוי! איפה הוא? אוי ואבוי, ציפור גם זזה! אוי ואבוי! אוי ואבוי ואבוי! אוי, לא, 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 לא! איפה הוא? איפה הוא? יא מרבון! איפה? אור, לא פה. לא, תחבא תור. אוי, לא, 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 לא. אוי, לא, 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 לא. לא, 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 לא. אוי ואבוי! אוי ואבוי, גם הוא זז! אוי ואבוי! אוי ואבוי! אוי ואבוי. אוי ואבוי. מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? אני לא יודע. עידן, בהצלחה בלייב, תודה אח שלי. מה אני אמור לעשות? אני לא יודע. מצלמות שלי. הוא לא פה. אוי ואבוי, זה מקולקל. האורות שלי פה מקולקל. אמא. אוקיי. הנה הוא! הוא פה בצד שמאל! הוא פה בצד שמאל. אני נועל את הדלת, אני נועל את הדלת. אימא'לה. אימא'לה. הנה, אני רואה אותך. אני רואה אותך. איפה הם? הציפור עדיין שם, זה בסדר. הציפור עדיין שם. סבבה. איפה הוא? הוא נעלם. אוי ובוי. אני לא יודע איפה הוא. הנה הוא! יא רבינן! אוי ואבוי! מה אני עושה? אני יכול להשאיר את הדלת סגורה? אל תנעל את הדלת סתם. אוקיי. לא נועל. לא נועל. אומייגאד, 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 אומייגאד. אומייגאד, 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 אומייגאד. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. אוקיי, עדיין שם, עדיין שם. אנחנו בטוב, עדיין שם. אומייגאד. הוא עדיין שם, הוא עדיין שם. הוא עדיין שם. פוקו. אוי ובוי. הוא עדיין שם. יופי, יופי, יופי. הוא עדיין שם. אימא'לה. מה אני אמור לעשות? 4 בבוקר. אימא'לה. הוא עדיין שם. אימא'לה. הוא לא שם! הוא לא שם! איפה הוא? איפה הוא? אמא. אבל לא ראיתי אותו, אבל איך הייתי... לפי הסאונד, הנה יש סאונד. יש סאונד עכשיו. יש סאונד, מה זה אומר? תלחץ C ו-D על הפלוס שבצד ימין. מה זה אומר? מה זה אומר C ו-D? איזה C ו-D? מה אתם מדברים איתי? הם מתחילים לזוז. יא רבינן! אוי לא, אוי לא, אוי לא, איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? למה לא רואה אותו? למה לא רואה אותו? הנה הוא, אוקיי, בסדר, עוד רחוק. הלכה מצלמה. הלכה מצלמה. אמא, אמא, אמא לה. הלכה מצלמה. הלכה מצלמה. אמא לי. אמא לה. למה, למה, למה? מה זה, מה זה, מה זה? הוא עושה לי האקים, הוא עושה לי האקים. הוא פורץ לי למערכת, באמא שלי. הוא פה בחוץ! אמא לי, הוא פה בחוץ, באמא שלי שהוא פה בחוץ. הוא פה בחוץ. באמא שלי שהוא פה בחוץ. הוא פה בחוץ. אוי לא, ציפי הלכה גם. הנה ציפי, ציפי בדרך. אוי ובוי, אוי ובוי. עכשיו אני חייב להשאיר את זה סגור, נכון? הוא פה בחוץ. מקבל את האור. איך מכבים את האור? אני לא יודע איך מכבים את האור. אבל הוא פה בחוץ עכשיו, מה אני אמור לעשות? הוא פה בחוץ, אני חייב להשאיר את הדלת דולקת. מה אני אמור לעשות עכשיו? אין, אני חייב להשאיר עכשיו את החדר דלוק. מה אני אמור לעשות? תפתח? לא, איך תפתח? הוא פה בחוץ! הוא הלך. הנה, הוא הלך. אני יכול לפתוח, אני יכול לפתוח. יאללה, בינן! גדול! גדול! אוי, זה היה גדול. איך אני יודע מתי לפתוח עכשיו? איך אני יודע אם אני יכול לפתוח עכשיו? אימא'לה. איך אני יודע אם אני יכול לפתוח? מה אני אמור לעשות עכשיו? אני לא יכול לפתוח עכשיו, הוא פה בחוץ. יא רבינן. אוי, לא, ציפי, ציפי, ציפי. איפה ציפי? ציפי? ציפי! ראיתי את ציפי.
מלא. אני לא יכול לפתוח עכשיו את הדלת, נכון? האור. מה זה אומר האור? מה זה אומר האור? מה זה אומר האור? באמא שלכם, מה זה אומר האור? במקלדת C ו-D ופלוס שבצד ימין. אני יכול עם המקלדת לפתוח ולסגור? ציפי עדיין שם. אוי לא. שום מצלמה לא עובדת לי. אמא. מה אני אמור לעשות? ציפי! רגע, אני צריך להיות מוכן שהיא תבוא, נכון? אני צריך להיות מוכן שהיא תבוא. אמא, לציפי ממש פה. אמא. אם אין צל הוא הלך, לפתוח? אוקיי, אני יכול לפתוח. אמא. נו, תבואי כבר! היא עדיין שם. פרדי עדיין לא בא אליי, סבבה. נו. איפה היא? היא מלא. אני לא יודע מה לעשות, באמא שלי. אין לי חשמל. יש! ג'י בצ'אט! let's go! וואו, זה היה מפחיד. רגע, חבר'ה, תקשיבו רגע, זה לא...